בבקשה. אוקיי, ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לעוד הרצאה מעניינת בקבוצת ג'נסיס. הערב יש לנו את יבגני זיסליס שיציג לנו על מסחר באופציות. מזכיר לכולם, אנחנו מנהלים מדי ערב שיחות בקבוצה מאוד מעניינות בכל מיני תחומים, בעיקר מסביב לחוק הטבעי, מוסר אובייקטיבי, פילוסופיה, כלכלה, אסכולה אוסטרית. מוזמנים להצטרף לקבוצה, ובינתיים אנשים שמצטרפים, אני אבקש שתשמרו את המיקרופונים סגורים בזמן ההרצאה. אני מניח שיבגני ייתן לנו אחרי ההרצאה גם זמן לשאלות פתוחות, וכמובן כולם מוזמנים להישאר אחר כך לדיון. אז יבגני, קדימה, הבמה שלך. תודה פבלו. אז מסחר באופציות. בוא נתחיל מזה שאני לא מומחה, אני לא מקצועי, אני לא מוסמך, וכל דבר שתעשו עם הידע הזה זה לא יכול אתכם, אל תבואו אליי בטענות. נראה לי וורן באפט אמר שאופציות זה נשק להשמדה המונית, אז טוב, בואו נדבר על ההתחלה, מה זה מניה, אוקיי? מה זה מניה? זה יחידה אחת מתוך כל סך היחידות שליטה בחברה מסוימת, שכאשר מישהו רוצה להקים חברה והוא רוצה שלצורך העניין יהיה לו כסף, או שהוא ירצה שאנשים אחרים ייתנו לו כסף מתישהו, אז הוא מחלק את השליטה בחברה בכמות חתיכות עוגה כאלה, ואז מתישהו בעתיד הוא יכול לתת לאנשים אחרים חתיכת עוגה ולקבל מהם תשלום על זה. זה הבסיס של מה זה מניה. המחיר של מניה, המחיר של כל חתיכה כזאת, הוא נקבע על ידי היצע וביקוש. אז יש את הקונים ויש את המוכרים, והעסקה האחרונה שביניהם, זאת אומרת אם הם קנו או מכרו בסכום מסוים, זה המחיר של כל יחידת שליטה. וכמובן מתוך זה יוצא גם מה שנקרא עלות כל החברה, valuation של החברה. כל החברה נמדדת לפי כמה עולה כל יחידת שליטה אחת. דבר נוסף שבדרך כלל היחידות שליטה נותנות זה דיבידנד, זאת אומרת כשהחברה מרוויחה הרבה כסף היא יכולה לחלק לבעלי השליטה חלק מהכסף הזה. וכשאנשים חושבים אוקיי אבל מה המחיר, נגיד יש לי איזה חברה ואני רוצה לדעת באיזה מחיר לקנות או למכור את המניה שלהם, אז בדרך כלל הם מסתכלים על רווחים עתידיים, הם מסתכלים קדימה כמה שנים קדימה, 5, 10, 20, ואומרים, החברה הזאת הולכת לגדול, ולפי זה אני יודע מה הולך להיות המחיר, וזה המחיר שאני רוצה שתיתן לי תמורת זה שאני אמכור לך את היחידת שליטה, או יקנה ממך את היחידת שליטה. Okay? זה מניות. יש שוק מניות, יש בכל מדינה, יש חברות רשומות בשוקי המניות של אותה מדינה, ושם נסחרות בין אנשים שלאו דווקא מכירים אחד את השני, שם כל אחד יכול לקנות ולמכור יחידות של מניות. אבל אנחנו באנו פה היום לדבר על אופציות, ואופציה זה חיה קצת אחרת. Okay? מה זה חוזה אופציה? חוזה אופציה א' הוא חוזה. אז בואו נסתכל על כל הרכיבים של החוזה. כמו כל חוזה בין שני אנשים מסכימים בצורה וולונטרית לחתום על חוזה, okay? והחוזה הזה כולל כמה דברים. אחד הדברים שהוא כולל זה מה שנקרא מחיר מטרה, strike price. זה המחיר שעליו החוזה הזה כתוב. הדבר השני שכתוב בחוזה זה מתי החוזה הזה פג תוקף. בדרך כלל זה החל ממספר ימים עד לשנה, שנתיים, מה שיהיה כתוב בחוזה. הדבר השלישי זה סוג החוזה, אם זה חוזה call או put, ואני אדבר על זה בהמשך. הדבר הנוסף זה נכס הבסיס. אז בהרבה מאוד חוזים של אופציות, נכס הבסיס הוא מניה. זאת אומרת, יש איזושהי מניה, יש לה מחיר כלשהו, בוא נגיד 50 שקל, ועכשיו אני רוצה לכתוב חוזה אופציה, שנותן לי את האופציה למכור את המניה, או לקנות את המניה במחיר מסוים, עד תאריך מסוים. אז זה יכול להיות מחיר כלשהו, זה יכול להיות 50 שקל, יכול להיות 100 שקל, 200 שקל, זה לא משנה מה המחיר שכתוב בחוזה. שני אנשים שמחליטים על החוזה ביניהם, הם מחליטים
מה הולכת להיות המחיר מטרה והתאריך פקיעה. ובדרך כלל חוזה לא עושים על מניה אחת, אלא עושים על איזושהי מכפלה של מניות, אז בגלל זה יש פה גם משהו שנקרא מולטיפלייר. ברוב המניות ברוב העולם זה כמעט תמיד מכפיל של 100, ועם נכסי בסיס אחרים זה לא חייב להיות מניות הנכס בסיס, זה יכול להיות גם אולי מדד, זה יכול להיות מטבע. מה זה מטבע? נגיד שקלים ודולרים, אני רוצה לקנות כמות מסוימת של שקלים במחיר מסוים של דולר, או למכור עד תאריך מסוים. ויש עוד כל מיני דברים כמו עתודות ועוד כל מיני מכשירים פיננסיים כאלה ואחרים. זה יכול להיות כל דבר, יכול להיות בית. החוזה לא באמת משנה מה הנכס הבסיס שכתוב בתוך החוזה, רק כתוב שיש איזשהו מחיר, ויש בדרך כלל מכפלה. המכפלה יכולה להיות 1, נגיד אם אני רוצה לכתוב חוזה על הבית שלי, אין לי 100 בתים, אז אני אכתוב על 1, ואם אני רוצה לכתוב על למשל מטבעות, אז 100 כנראה זה מעט מדי, אני רוצה 1,000 שקל ולא 100 שקל, כל חוזה וכו'. אבל במניות המכפיל הוא בדרך כלל 100. וזה הרכיבים של החוזה, והרכיבים האלה הם קבועים. זה מה שכתוב בחוזה, והחוזה הזה הוא רק לדבר הזה. אם אתה רוצה לשנות משהו מהם, תכתוב חוזה חדש, ותסכים עליו. אוקיי? אז בואו נדבר שנייה על איזה סוגי חוזים יש. יש חוזה לרכישה של משהו וחוזה למחירה של משהו. הרכישה זה נקרא call, ומחירה זה נקרא put, וזה סופר מבלבל, כי בחוזה כתוב מה מותר לי לעשות, לרכוש או למכור, ואז את החוזה עצמו אני גם או רוכש או מוכר. אז הרבה מאוד אנשים שרק נכנסים לתחום הזה, הדבר הזה סופר מבלבל עד שאתה לא מתחיל להסתדר עם מה זה מה. Okay? אז בואו נדבר על חוזה רכישה. כמו שאמרתי, לכל חוזה יש שני צדדים, או יותר, אבל במקרה של חוזה אופציות יש שתי צדדים. יש את מי שקונה את הזכות, ובזה המילה הזאת היא מילת מפתח. זה זכות לקנות את נכס הבסיס במחיר מטרה עד תאריך מסוים. ובשביל לקבל את הזכות הזאת אני צריך לשלם כסף עכשיו על החוזה, לפי כמה שהחוזה הזה מתומחר, כן? וכמובן, בגלל שזה חוזה רכישה של, אז אם אני היום קונה את הזכות לקנות ב-50 שקל, באמונה שבעוד חצי שנה המחיר של נכס הבסיס יהיה 200 שקל, 300 שקל, אז אני יכול לבוא לבן אדם שמכר לי את החוזה ולהגיד לו, אוקיי, תמכור לי ב-50 שקל, אפילו שבשוק החופשי כרגע, המחיר האמיתי של נכס הבסיס הוא הרבה מעבר לזה. אז בעצם יש לי פה פוטנציאל לא מוגבל, זה יכול לגדול עד אינסוף לצורך העניין, כן? בצד השני יש את מי שכותב את החוזה או מוכר את החוזה, והוא מתחייב למכור את נכס הבסיס במחיר המטרה, ברגע שהקונה ירצה בכך, עד כמובן התאריך המיועד. והיופי של המוכר, הוא מקבל את הכסף עכשיו, הוא לא צריך לחכות עד לתאריך מסוים בשביל לקבל את הכסף, ברגע שחותמים על החוזה, ושם המוכר של החוזה מקבל את הכסף, אבל כמובן יש לו סיכון שהוא לוקח על עצמו, והוא יצטרך לקחת ולשלם מהכיס את ההפרש. כמו שאמרתי, הקונה יכול להרוויח אינסוף, המוכר יכול להפסיד אינסוף. אז יש פה איזשהו סוג של סיכון. Okay? זה קצת דומה לחברת ביטוח, כשאתה חותם חוזה עם חברת ביטוח, וחברת ביטוח מתחייבת לתת לך איזשהו סכום מסוים, במקרה ויקרה לך משהו, אז הם לוקחים את הסיכון עליהם, שהם יצטרכו עכשיו להוציא מהכיס את הסכום הזה. ובדרך כלל יש להם סיבה טובה לעשות הרבה חוזים כאלה, כי בסופו של דבר לרוב האנשים לא קוראים תאונות, אז בסופו של דבר הם נשארים עם הפרמיה הזאת, עם הכסף הזה בכיס. בואו נראה דוגמה. אז פה בדוגמה אנחנו מסתכלים על המחיר של נכס הבסיס בצהוב, ולצורך העניין ביום האפס הוא יכול להיות איפשהו בין 100 ל-110 דולר, ואז הוא הולך ועולה לו, יורד לו, עושה כל מיני דברים. ביום האפס שני צדדים חותמים על חוזה, ואומרים מחיר המטרה שלנו זה 100, ומשלמים על החוזה הזה כמה?
בגלל שפה אנחנו רואים שיש הפרש בין 100 ל-110, אז כנראה שהם שילמו $10. $10 פר מניה, זאת אומרת, אם המכפיל שלנו הוא 100, אז בעצם אנחנו שילמנו $10, אבל אנחנו שולטים עכשיו ב-100 מניות. אז כל פעם שהמניה עולה בדולר, ערך החוזה שלנו עולה ב$10. כל פעם שהמניה עולה ב$10, ערך החוזה שלנו עולה ב$100, כן? אז בעצם על ידי זה ששילמתי $10, אני לא הייתי צריך להוציא מהכיס 100 כפול 100. אוקיי? אני הוצאתי מהכיס אך ורק 10, ושילמתי על איזושהי חתיכת נייר, שהיא בעצם חוזה שמסכים בין הצדדים, שתמורת $10 שנתתי, יש לי עכשיו זכויות, כי אני קניתי את החוזה הזה. אוקיי? אז פה אנחנו רואים שלצורך העניין ביום החמישי, המחיר של הנכס הבסיס הוא הרבה מעל $110, ולכן אני, אם קניתי את החוזה הזה, זכיתי בהפרש. באיזה הפרש? בוא נגיד שזה 120, אז אני זכיתי על כל מניה $10. למה ב-10? כי, לא, סליחה, ב-$20. כי יש לי חוזה שמאפשר לי לקנות עכשיו 100 מניות ב$100, כן? ואני שילמתי עליו $10, זאת אומרת, צריך להוריד 10 מתוך מה שאני אקבל. אז אם אני עכשיו מימשתי את החוזה, קיבלתי 100 מניות, שילמתי על כל אחד מהם $100, הלכתי עכשיו לשוק החופשי, מכרתי את כל ה-100 מניות שלי ב$120, כן? עשיתי הרבה כסף, וכל מה שהייתי צריך לשלם על זה זה $10. לעומת זאת, מצד המוכר של החוזה, זה נראה קצת אחרת. אנחנו רואים שפה מחיר המטרה של 100 הוא מתחת למחיר ה-break even, מה שנקרא בירוק, אוקיי? אז מחיר הנכס במקרה של המוכר פה הלך קצת אחרת, הלך לטובתו, הוא לא עלה מעל 110, ולכן הכל אופשן הזה הוא חסר ערך כשפג תוקף שלו. בוא נניח שהתוקף שלו זה 50 יום. אז אנחנו רואים פה שאחרי 50 יום החוזה פשוט פג תוקף, ואין שום סיבה לאותו בן אדם שקנה את החוזה הזה לממש אותו ב$100, כי עכשיו הוא יכול ללכת לשוק ולקנות את הנכס ב$80. אז פשוט הוא שילם $10 סתם ככה על כלום, כן? אז בעצם אותו אחד שכתב את החוזה, הוא נשאר עם $10 שלו בכיס מהיום הראשון, וקיווה שהמחיר לא יעלה, והוא באמת לא עלה, והוא נשאר עם הכסף. עכשיו בואו נדבר על חוזה מסוג קצת אחר, שנקרא פוט, שזה חוזה לרכישה של נכס הבסיס. כמו שאמרתי קודם, חוזה קול זה היה חוזה למחירה, וזה חוזה רכישה. אז מי שקונה את החוזה הזה, הקונה של החוזה, הוא קונה לעצמו זכות למכור במחיר מטרה, אוקיי? עד תאריך מסוים וכל הדברים האחרים שדיברנו. וכמובן הוא גם משלם מההתחלה, והוא יכול להרוויח, אבל פה הרווח שלו הוא מוגבל, כי מחיר של נכס הבסיס יכול לרדת רק עד 0, הוא לא יכול לרדת מתחת ל-0. אז אם אני קניתי את הזכות למכור ב-100, אפילו שהמחיר של הנכס הוא 0, אז המקסימום שאני יכול לעשות זה 100, אני לא יכול לעשות עכשיו מעבר לזה, כן? וכמובן הצד השני, מי שמוכר את החוזה או מי שכותב את החוזה, הוא מתחייב לקנות במחיר שנקבע. אז אם קבענו שהמחיר הוא 100, ועכשיו אחרי תקופה נכס הבסיס הוא כבר 0, אז אותו מוכר או כותב מסכן, הוא מתחייב לקנות את זה ב100, אפילו שהוא לא יכול לעשות עם זה כלום, כי הערך של זה הוא לא קיים יותר. כן? אז הוא לוקח על עצמו את הסיכון להפסיד כסף, כמובן שגם זה מוגבל באותה כמות כמו מקודם של המוכר, של הקונה, סליחה. והדבר הזה הוא סופר מבלבל, כי יש פה מוכר, קונה, עולה, יורד וכו' וכו' וכו', יש פה בעצם ארץ בצדדים לכל הדברים האלה. הדרך היחידה ללמוד את זה, זה לתרגל ולהכיר, כי
אחרת, סתם מלשמוע את זה, זה סתם מבלבל, וגם אותי כשבהתחלה שמעתי את זה, לא הבנתי מה זה מה. אז בואו נסתכל שנייה דוגמה לאופציות פוט, מנקודת המבט של מי שקנה את האופציה הזאת. אז המחיר מטרה שלו זה 100, אם עכשיו המחיר של נכס הבסיס יורד מתחת ל-90, אז הוא ברווח, כן? ואם הוא נשאר מעל 100, אז כמו שאמרנו קודם, רגע, בוא נלך שנייה לפרספקטיבה של מי שכתב את החוזה, מי שמכר את החוזה. אז פה אנחנו רואים משהו קצת יותר מעניין, פה אנחנו רואים שמחיר המטרה זה 90, אבל אותו אחד שכתב את החוזה, הוא קיבל $10 על זה שהוא כתב אותו. אז גם אם המחיר של נכס הבסיס עולה קצת מעל 90, אותו בן אדם שכתב את החוזה, הוא עדיין לא בהפסד. הוא יהיה בהפסד רק אחרי שזה יעלה מעל 100, כן? כמו שאמרתי, סופר מבלבל, אבל עם הגרפים האלה אני מקווה שעשיתי טיפה סדר. ובוא נעבור לנושא הבא. אז לאזורים האלה של איפה אני מרוויח ואיפה אני מפסיד, קוראים להם moneyness. ופשוט אני מנסה להשתמש פה במושגים המקובלים בתעשייה כדי שאתם תכירו. אז בעברית אפשר להגיד את זה בתוך הכסף, מחוץ לכסף ועל הכסף. מה זה כל אחד מהם? אז אם יש לי חוזה קול, חוזה שמאפשר לי לקנות במחיר מסוים, לקנות $100, אז אני ירוויח כסף רק כשאני מעל $100. אז כל מה שהוא מעל $100 זה נקרא in the money. כל מה שהוא, כשהקו הצהוב הוא על $100, זה נקרא על הכסף, at the money, וברגע שזה מתחת הקו הצהוב, מתחת $100, מתחת למחיר המטרה, מתחת לסטרייק פרייס, לזה קוראים out of the money, אוקיי? אז, ותמיד מסתכלים על זה מנקודת מבט של קונה החוזה. זה מאוד מבלבל, כי כמו שאמרנו, יש שני צדדים לכל דבר, אבל המושגים האלה הם לא משתנים, כי הם תמיד מנקודת מבטו של מי שקנה את החוזה. אותו דבר לאופציות פוט, רק שפה תשימו לב, זה כמובן הפוך. אם אני בתוך הכסף, אז אני מתחת למחיר המטרה, ואם אני מחוץ לכסף, אז אני מעל מחיר המטרה. כן. מקווה שזה ברור, ואתם בטח תראו את זה אם תתעסקו באופציות, שיש את המושגים האלה של OTM, ITM, ATM וכו'. אז מה היתרון באופציות? אני כבר הזכרתי כמה מהם, אבל בואו קצת ניגע בכמה יתרונות, ואחרי זה ניגע עוד פעם בכמה יתרונות. אז אחד מהם בעצם זה מינוף. כמו שאמרתי, חוזה אחד שולט ב100 אופציות. אז אם אני שילמתי עכשיו $10 על מחיר מטרה מסוים, אני לא חייב לשלם את המחיר מטרה כפול 100. כי זה יכול להיות מחיר מאוד מאוד גבוה. אז אם נגיד יש לי נכס בסיס שכל יחידה שם עולה $1,000, כן? בשביל לקנות 100 יחידות כאלה, אני אצטרך לשלם המון המון כסף, $100,000. אבל בשביל לקנות אופציה, שמאמרת על זה שאו שזה יעלה או שזה ירד, תלוי מה אני צריך, כן? אני לא צריך $100,000, אני יכול בהרבה פחות כסף, לקחת על עצמי את הפוזיציה הזאת ולשלוט בתזוזה של נכס הבסיס, של מחיר נכס הבסיס. רק מה זה מוגבל בזמן. כן, אז יש פה את הסיכוי שבזמן שקבעתי לעצמי זה לא יקרה. הדבר השני שיש יתרון לאופציות, זה שאם כבר יש לי נכס בסיס, אם כבר יש לי בעלות על משהו, נגיד יש לי בית, ואני רוצה להגן על הבית שלי, אני לא רוצה, נגיד עכשיו שמעתי שאולי מחירי הבתים בישראל הולכים ליפול מאוד מאוד חזק. אני לא רוצה אני רוצה להגן על עצמי, אז אני יכול לכתוב חוזה אופציה, שנותן, שמישהו ימכור לי, כן? שבעצם מאפשר לי למכור את הבית שלי במחיר של היום, גם אם בעוד זמן מסוים, חצי שנה, המחיר הוא הרבה מתחת. אז אותו דבר לגבי מניות, ואותו דבר גם לכל דבר אחר שאופציות יכולות להיות בשימוש בשבילו. הדבר השלישי זה
יש כל מיני סוגים של ערבוב של יותר מאופציה אחת, אז אני יכול לקנות אחד ולמכור אחד, או למכור שתיים, לאו דווקא באותו מחיר מטרה, ועוד כל מיני דברים כאלה ואחרים, קוראים לזה Option Strategy, אסטרטגיות באופציות, ואני לא אכנס לזה בהרצאה הזאת בכלל, אבל זה נותן גמישות, כי אני יכול לקבוע לעצמי למשל רווח לא בלתי מוגבל, אלא רווח מוגבל, או הפסד מוגבל, או אני יכול להגביל את עצמי מכל מיני בחינות. והדבר הרביעי זה שאם יש חברה שאני מאמין שהיא לא בסדר, ואני חושב שכל מניה שלהם היא עולה יותר מדי כסף, אני יכול עם מניות ללכת ולהלוות את המניה ממישהו, למכור אותה, כן? לחכות שהמחיר באמת ירד כמו שאני מקווה, ואז לקנות אותה חזרה. אבל עוד פעם, בשביל זה אני אצטרך שיהיה לי את כל הסכום בשביל לקנות מניה או 100 מניות. באופציות אני יכול בעצם לעשות את אותו דבר, אבל בלי לקנות או למכור או להלוות כמות גדולה של מניות במחיר גבוה. אז בעצם פה אפשר, גם כאן האופציות נותנות לך איזושהי גמישות והזדמנות לעשות דברים שהם בצורה יותר זולה, מלעבוד עם מניות בצורה ישירה. אז עכשיו אני רוצה לדבר על ממה נקבע המחיר של החוזה. כן? אז כמו שאמרנו, החוזה מורכב מכל מיני רכיבים, והמוכר והקונה מוכנים לכתוב את החוזה ביניהם, ושניהם צריכים להסכים על איזשהו מחיר ביניהם, שהוא יהיה המחיר של האופציה. אז איך בונים אותו? כן? אז גם כאן אפשר לגעת ברכיבים. אז מחיר החוזה, או לפעמים קוראים לזה גם הפרמיה, כן? מורכבת ממה? מורכבת מהמחיר של הנכס הבסיס כרגע. אז אם נכס הבסיס כרגע הוא $100, כן? זה נכנס לתוך המשוואה. אם מחיר המטרה, הסטרייק פרייס, הוא $110 נגיד, כן? אז כבר אנחנו יודעים שיש כאן $10 שאני מבקש ממי שכתב את האופציה, כבר ביום הראשון, כבר ביום האפס, זה צריך לגלם את זה. אז אותו אחד שכותב את האופציה, מן הסתם לא ירצה למכור לי אותה בפחות $10, אם יש הפרש של $10 בין שניהם, כן? אז יש את ההפרש של המחיר הנוכחי, אל מול מחיר המטרה שכתוב בחוזה. הדבר הנוסף שנוסף לזה, זה כל נושא האי-ודאות. בגלל שיש לנו זמן מסוים שדברים יכולים לקרות, נכס הבסיס יכול לעלות במחיר, לרדת במחיר, כל מיני דברים יכולים לקרות. הדבר הזה, הפחד הזה, האי-ודאות הזה, אנחנו קוראים לזה volatility, וזה מוסיף עוד ריסק פרמיה מעל המחיר הרגיל. הדבר הנוסף זה הזמן לפקיעה, וגם מחיר הכסף עצמו. אז אם הריבית כרגע בשוק היא 5%, אני יכול לבוא ולשים את הכסף שלי אצל מלווה, להלוות אותו בריבית ולקבל 5% ממישהו, בלי לקחת על עצמי סיכונים. אז אם אני כבר מוכר אופציה או קונה אופציה, אני צריך לקחת את זה גם בחשבון שיש מחיר לכסף עצמו. ה5% האלה הם לא סתם באוויר. כמובן שכשהיה 0% אז לא היה את הריבית הזאת, וזה לא היה כל כך מוסיף למחיר של האופציות, אבל נכון להרגע אנחנו עולים ועולים ועולים בריביות בעולם, אז כן צריך לקחת את זה בחשבון. אז כמו שאמרתי, הדבר הראשון זה מה שנקרא הערך הפנימי של האופציה, שהערך הפנימי, ה-intrinsic value, הוא נקבע על ידי ההפרש בין מחיר המטרה לבין המחיר הנוכחי, אוקיי? פה יש לנו איזשהו גרף שמראה מצד ימין בסגול את כמה אנחנו צריכים לדרוש לפחות על אופציה בהינתן ויש לנו נגיד המחיר הנוכחי הוא $50 ואנחנו רוצים למכור אופציה עם מחיר המטרה של $60, אז אנחנו צריכים לדרוש לפחות $10, כן? וכו'. ונגיד אם אנחנו מוכרים מחיר מטרה של $80, אז אנחנו צריכים לבקש לפחות $30, כי זה בעצם ההפרש בין המחיר הנוכחי למחיר המטרה. אותו דבר גם לאופציות פוט, כאשר אופציות פוט משמאל בירוק כחול, איך שתקראו לזה, לצבע הזה,
אבל צריך לשים לב שזה רק מה שנקרא intrinsic value, זה רק הערך המינימלי לצורך העניין, שמשקף את ההפרש בין מחיר המטרה לבין המחיר הנוכחי של נכס הבסיס. אבל יש גם את כל הדברים הנוספים, יש את מימד הפחד ויש את מימד הזמן, ולכן המחירים באמת של האופציות לא יראו ככה, הם יראו יותר גבוה, האנשים יבקשו יותר כסף מאשר רק $10 על אופציה של 60 מחיר מטרה, הם יבקשו אולי 20, אולי 30, אולי 50, תלוי בעוד כמה גורמים, ואנחנו נדבר על הגורמים האלה עכשיו, כן? אז בואו נדבר שנייה על זמן. מה קורה לזמן עד הפקיעה, כן? אז מן הסתם, בגלל שאנחנו חיים בעולם שבו הזמן מתקדם רק קדימה, ואין לנו עדיין מכונת זמן, עם כל יום שעובר, כמות הזמן בתוך החוזה היא מצטמצמת, כן? והיא תמיד תצטמצם, כי כמו שאמרתי, אנחנו תמיד מתקדמים בזמן קדימה, ובגלל זה המחיר של החוזה כל הזמן יצטמצם גם. אז אם היום אני מגלם 10 שקל של זמן בתוך האופציה שלי, כי אני מסתכל על משהו שיקרה רק בעוד 10 ימים, מחר אני אגלם רק 9 שקל, כי אני לאופציה הזאת מגלם שקל ביום, כן? אז עם כל זמן שעובר זה ירד בעוד שקל, בעוד שקל, בעוד שקל. צריך לקחת את זה בחשבון, כשאנחנו קונים אופציה, אם לא קורה מה שאנחנו מקווים שיקרה, כן? אם אנחנו לא הגענו למחיר המטרה ועברנו אותו, תוך הזמן הנקוב, יש מצב שגם אם אנחנו נעבור, אנחנו עדיין נהיה בהפסד, כן? אני אדבר על זה אחרי זה עוד פעם. אבל זה יחסית פשוט, כי הזמן הוא ליניארי, הוא מתקדם קדימה, ועם כל יום שעובר, המחיר של האופציה נהיה יותר ויותר זול. כמובן שגם זה אומר שאם אנחנו רוצים לקנות אופציה של לתאריך יותר רחוק, כן, נגיד אופציה לתאריך של בעוד שבוע, ואופציה לתאריך של בעוד חצי שנה, יהיה להם, גם עם כל שאר הדברים הם אותו דבר, גם עם מחיר המטרה אותו דבר והכל, על אותו נכס בסיס, המחיר של האופציה לא יהיה אותו דבר, כי זה מגלם כמות שונה של זמן. באופציה יותר קרובה תהיה יותר זולה, ובאופציה יותר ארוכה תמיד תהיה יותר יקרה. לא תמיד, אבל בדרך כלל. אוקיי. עכשיו, לפני שאני יכול להסביר את הדבר הבא, אני צריך לדבר טיפה על סטטיסטיקה. בואו נראה מה אנחנו יכולים להגיד. אני לא אכנס פה יותר מדי לחשבון, אבל כן צריך להכיר כמה מושגים. אז בואו ניקח משחק של 2 קוביות. כן? כפי שאנחנו כולנו יודעים, לקוביות יש 6 צדדים, ואנחנו נעשה משחק של סכום הקוביות. אז אם 2 הקוביות נופלות על 1, הסכום זה 2. אם 2 הקוביות נופלות על 6, הסכום זה 12. כן? ואנחנו יכולים לראות פה שנגיד סכום של 7, יש הכי הרבה אופציות, יש הכי הרבה אפשרויות שהקוביות יכול ליפול על צדדים מסוימים ככה שאנחנו נקבל את 7. כן? ולכן אם נשחק במשחק הזה המון פעמים, קרוב לוודאי שרוב הפעמים אנחנו נראה את 7 בתור הסכום ולא נגיד את 2. על הבסיס הזה, הסטטיסטי הזה, בנויים משחקי הקזינו, כן? הקזינו תמיד ייתן לך לשלם לו כסף, נגיד, יותר גבוה, ככה שהסטטיסטיקה, האפשרויות האלה הם לטובתו. אז בואו נסתכל שנייה על אותו דבר, אבל בצורה טיפה אחרת. אם אנחנו נעשה 100,000 משחקים של 2 קוביות, ונסכם ביניהם, מה יהיה כמות הפעמים סך הכל מבין כל הפעמים שזרקנו שאנחנו ניפול על 7, כן? אז אם אנחנו מחלקים את כל הפעמים שזרקנו את הקוביות ל-100%, אנחנו רואים שעל 7 אנחנו ניפול 16.83% מתוך 100. אם אנחנו מסתכלים קצת מעבר, אז גם על 6 ועל 8, אז אנחנו יכולים לחבר אותם ביחד ולהגיד ה-14% האלה וה-16% מפה וה-13% מפה, אז אנחנו יכולים להגיד שהדבר הזה קורה לעתים הרבה יותר קרובות, מאשר נגיד ליפול על 2, שזה רק 3% מהמקרים, כן? אנחנו יכולים לעשות את אותו דבר גם ליותר מ2 קוביות, אז אם ניקח 4 קוביות,
אז אנחנו נראה שאם אנחנו זורקים 4 קוביות ומסכמים את הסכום של מה אנחנו רואים על כל אחד מהם, אנחנו נראה מספרים מ-4 עד 24, והדבר הכי שכיח זה הולך להיות 14, אבל גם 13 ו-15 בשכיחות די גבוהה. 4 כנראה יהיה 0.08, זאת אומרת השכיחות של זה היא לעתים ממש ממש רחוקות. ואנחנו יכולים לעשות אותו דבר עם 8 קוביות, כן? ופתאום אנחנו רואים שהדבר הזה נראה אותו דבר, זה כאילו שיש איזה חוק שאומר שזה תמיד צריך לראות ככה, כי כאילו שדברים אקראיים כמו זריקת קוביות, תמיד נותנות לנו את אותה תוצאה. עכשיו אני לא ממציא את זה, זה לא איזה מדע, אתם פשוט יכולים לבדוק את זה לבד. תיקחו כמה קוביות, תזרקו אותם, תסכמו אותם, אתם תראו שככל שאתם משחקים יותר ויותר, אתם הולכים לקבל עקום שנראה בדיוק ככה. לדבר הזה קוראים התפלגות נורמלית בדרך כלל, יש לזה שם בסטטיסטיקה ויש הרבה דברים שאפשר להגיד על זה, ואנחנו נגיד על זה, אבל בואו קודם ניקח ונראה איך אנחנו יכולים להשתמש בזה בשוק המניות, או בשוק של נכסים שהמחיר שלהם משתנה כל הזמן, כן? כי בתכלס זה קצת יותר מעניין. אז בואו ניקח את מדד הסנופי. מדד הסנופי זה מדד שמשקף את המחיר המשוקלל של 500 החברות הכי גדולות בארצות הברית. ניקח את המחיר של המדד הזה משנת 90 עד שנת 2022, ופשוט נראה שיש לו מחיר שונה בכל יום, כן? לפעמים הוא עולה קצת, לפעמים יורד קצת. ב-1990 הוא היה בסביבות לא יודע כמה, $300 נגיד, ובסביבות ה-2021 או 2 הוא היה בסביבות $4,800, אבל הוא כל הזמן עולה ויורד. אבל מה שאנחנו יכולים לעשות זה להגיד, רגע, בכמה הוא עלה וירד בכל יום, כן? אז ניקח ונעשה מזה גרף, ואנחנו רואים את התשואות היומיות, את התזוזות במחיר, כן? ואנחנו משקפים את זה בתור כמות האחוזים שזה זז בכל יום. אז פה פתאום יש לנו איזה משהו שאנחנו יכולים לעשות לו התפלגות. אנחנו יכולים להגיד, רגע, אני מזהה פה משהו, אני מזהה פה שלעיתים רחוקות מאוד זה היה ב-10% או יותר. כמעט ולא קרה אף פעם, חוץ מ-2008, כן? ואפשר לזהות פה עוד כל מיני דברים כאלה שנגיד ל-5% זה הגיע לעתים ממש רחוקות, כן? אז בואו ניקח את זה ונהפוך את זה להיסטוגרמה של התפלגות של האחוזים. ואנחנו יכולים לראות שרוב הימים ההבדל של המדד של המחיר שלו היום מול המחיר שלו אתמול הוא בערך 0%, כן? ולדבר הזה, כמו שאמרתי, אנחנו יכולים להגיד, רגע, יש פה אולי גם התפלגות נורמלית. אם יש התפלגות נורמלית, אנחנו יכולים להגיד עליה כל מיני דברים מאוד מעניינים. ובואו נסתכל שנייה על מה זה התפלגות נורמלית. אז בהתפלגות נורמלית פשוט נותנים שמות לכל מיני מקומות. אז המקום החיציוני הזה באמצע, הקו החיציוני, נותנים לו את האות היוונית מיו, בשביל לסמן אותו בתור, לא יודע מה, הדבר השכיח ביותר. ואז יש ימינה ושמאלה משם, מסמנים בפלוס או מינוס, ואז קוראים לזה בסיגמה, שזה אות יוונית אחרת. אז יש משהו שנקרא פלוס מינוס סיגמה מהחיציון. ואנחנו רואים ש68.3% מבין כל התזוזות, כל האירועים, הם היו בטווח של פלוס מינוס סיגמה. כן? אם אנחנו עכשיו עוברים קצת מעבר, מסתכלים על שני סיגמה, אז אנחנו עכשיו יכולים להגיד, רגע, 95.5% מכל התזוזות, אם זה כמובן היה התפלגות נורמלית, בהתפלגות נורמלית 95.5% של כל התזוזות היו בטווח של פלוס מינוס 2 סיגמה. כן? וכמובן 3 סיגמה זה בכלל 99.7%. זה אומר לנו המון, ואם אנחנו ניקח את הדבר הזה ונשים את זה על הגרף של המניות של סנופי משנת 90 עד שנת 22, אנחנו יכולים לראות שרוב הזמן זה היה פלוס מינוס 0%, כן? אבל 68.3% מהפעמים זה היה או 1.15 למעלה או 1.15 למטה. עכשיו, למה אני מספר את כל זה? כי הרי אנחנו דיברנו על זה שבאופציות אני יכול לבחור את מחיר המטרה שלי.
אז בעצם אם עכשיו אני יודע שיש לי סיכויים מסוימים, שהמחיר של סנופי יעלה בהדרגה לכיוון מסוים, או ירד, כן? אז אני יכול עכשיו לדעת שאם אני קונה או מוכר אופציה, בעצם מה הסיכוי שזה יקרה? אז זה פתאום הופך להיות למשחק של סיכויים ולא משחק של מזל. כי אנחנו נהיים בעצם הקזינו יותר. ואנחנו יכולים לראות שאם אנחנו מסתכלים על פלוס מינוס 2 סיגמה, אז 99.7% שבעצם המחיר של סנופי מ-1990 עד 2022, הוא לא היה יותר גבוה מפלוס מינוס 3.45%. זאת אומרת, הוא לא זז לשם או לשם יותר מזה. והוא כן זז יותר מזה, אבל זה היה לעתים כל כך קרובות, לעתים כל כך רחוקות, שזה 0.3% מבין כל המקרים אי פעם. אז אם אנחנו אנשים שרוצים לקחת על עצמנו את הסיכון, אנחנו יכולים לחשוב, רגע, יש פה הזדמנות לקחת מעט סיכון ואולי להרוויח. חשוב להגיד שההתפלגות היא לא חייבת להיות נורמלית, אז אנחנו רואים פה משמאל התפלגות נורמלית, אבל מימין אנחנו רואים התפלגות שהיא מוזזת קצת שמאלה, מה שנקרא סטייה או סקיו, שזה יכול להיות, ותלוי בנכס הבסיס. יש נכסים מסוימים שכשאנחנו מסתכלים על ההתפלגות שלהם, אנחנו נראה שההתפלגות שלהם היא לא נורמלית, היא לא נמצאת באמצע, בחציון של כל המחירים, לא נמצאת ב0% של התזוזה, היא נמצאת במקום אחר. ואם אנחנו מסתכלים על עוד משהו, אז גם היא לא חייבת להיות נורמלית מהבחינה הזאת, שהיא לא חייבת, היא יכולה להיות יותר מתוחה כלפי מעלה, או יותר מפוחלצת כלפי מטה, וזה נקרא קורטוזיס. אז גם שם לא תמיד אנחנו נראה, לצורך העניין כאן, שהמספר 28, במשחק ה8 קוביות שלנו נפל 8.11% מהפעמים, אבל אם אנחנו מוסיפים טיפה קוביות שהן לא הוגנות כל כך, אז אנחנו יכולים לראות שפה בקוביות האלה זה רק 6.73% מהפעמים. אז יש פה התניה, ההנחה הזאת שהתזוזה של המחירים היא תמיד נורמלית, התפלגות נורמלית היא לא תמיד נכונה. אבל עכשיו אנחנו גם יכולים לדבר על מה זה בעצם האי-ודאות ומה זה מדד הוולטיליטי הזה. כי אפשר לדבר על תנודתיות. כי כמו שאמרנו, המחירים של האופציות מגלמות בפנים איזושהי תנודתיות, איזושהי ציפייה לתזוזה מסוימת. וכמובן סטטיסטיקה משחקת תפקיד מאוד חזק בזה. אבל זה לא נקבע על ידי חוקים סטטיסטיקאים. הוולטיליטי הזה שאני אדבר עליו עוד שנייה, הוא נקבע על ידי הנפשות הפועלות, על ידי הקונה והמוכר. הם קובעים את המחיר, ועל ידי זה שהם קובעים את המחיר, הם גם קובעים מה ההזדמנות שהמחיר יזוז לשם או לכאן, כן? מה ההזדמנות? מה ההסתברות? לא. אז רגע, יש לי עוד... כן, הקונים בעצם, כן, שקונים את הדבר הזה, הם רוצים אולי להגן על הנכס שלהם, הם רוצים לעשות ספקולציה ולהרוויח, המוכרים רוצים לא לצאת פראיירים, ואז הם קובעים בינם לבין עצמם את המחיר, כן, ומהמחיר הזה אנחנו יכולים להסתכל בעצם מה האנשים בשוק הגדול, ויש מיליוני אנשים, לאן הם חושבים הסנופי הולך לזוז בעוד ימים מסוימים, לפי האורך של האופציה, כן? אז דבר נוסף שאפשר להגיד על התנודתיות הזאת, זה שיש כאן הזדמנות בעצם, כי אנחנו מפחדים שזה יזוז יותר ממה שזה באמת יזוז בסופו של דבר. אז יש משהו שנקרא implied volatility, זה התנודתיות שאנחנו חושבים שזה הולך לזוז בזה, ואז יש את ה-realized volatility, כמה זה זז בתכלס. אם אנחנו נסתכל בהיסטוריה ונסתכל, תמיד ה-implied volatility, התנודתיות שאנחנו חוששים ממנה, היא תמיד, החשש הוא יותר גדול מהמציאות בפועל, כן? שזה נותן הזדמנות לאנשים שרוצים למכור חוזים, כי הם יכולים לקבל על זה יותר כסף.
ככל שהלא נודע יותר גדול, ככה ההזדמנות יותר גדולה, וככל שהדברים מתבהרים עם הזמן, מסתבר שלא היינו צריכים לפחד כל כך, וכנראה שנגיד, לא יודע, איך שהמלחמה התחילה, אנחנו חשבנו שזהו, השוק הולך לקרוס, וכולנו הולכים להיות עניים והומלסים, עברו כבר 20 וכמה יום, ואנחנו עוד לא הומלסים ועוד לא עניים, ועדיין יש לנו אוכל, וזה מאוד מוזר, אבל אם היינו יכולים למכור למישהו ביטוח לפני חודש, על זה שבמקרה ומלחמה אנחנו הולכים להגן עליו מהומלסניות, אז אותו בן אדם היה משלם לנו הרבה כסף ביום המלחמה, והיום מסתבר שהוא לא צריך את זה, אז היינו נשארים עם כל הכסף בכיס, כן? זה כל הקטע של אופציות. מצד שני, יש פה את הקטע של ההפתעות, יש לפעמים תנודתיות שאף אחד לא חושב שזה יקרה, וזה כן קורה. אז מישהו עושה הסכם חוזה אופציות יום לפני המלחמה, ואז יום אחרי זה קורית מלחמה, ופתאום התנודתיות עף על השמיים, ופתאום המחיר של החוזה הזה הוא נהיה הרבה יותר גבוה. אז בואו נראה לזה דוגמה. אם אנחנו מסתכלים עוד פעם על המחירים של סנופי, המדד של 500 החברות בארצות הברית, משנת 2020 פה, מתחילת שנת 2020 עד בערך היום, אנחנו יכולים לראות שמבחינת סיגמה אחת, השוק היום מגלם תנודה מסוימת, ולתנודה הזאת כמו שאמרנו יש 68.3% שזה מה שיקרה, והם היום מגלמים שהתזוזה מהמחיר של היום שזה 4,120 בערך, המקסימום שזה יגיע למעלה זה 4,700 והמקסימום שזה יגיע למטה זה 3,500, כן? ובכמעט 70% מהמקרים זה מה שיקרה באמת. כמובן שיכולים לקרות כל מיני דברים, אבל זה סיגמה אחת. אם אנחנו מסתכלים על שתי סיגמות, ש-95.5% שזה מה שיקרה, כן? השתי סיגמות האלה זה באמת, וואלה, תמיד יש שני סיגמות, לא יותר משני סיגמות, זה מזיז את הטווח מחירים קצת יותר רחוק, כן? ל-5,300 למעלה, ל-2,900 למטה. ואם אנחנו מסתכלים על 3 סיגמות, שזה כמעט בוודאות, כמעט ואין שום מצב, אלא אם כן מחר עוד פעם תקרה קורונה או משהו, כן? כמעט בוודאות זה לא יקרה, אז גם כאן אנחנו יכולים לחשב מה הולך להיות הטווח של המחירים בתאריך מסוים. אם אנחנו מסתכלים פה על סוף מאי, בסוף מאי, אם ממש אסון יקרה, ויותר ממה שהיה ב-2008, כנראה שאנחנו לא נראה מחירים מתחת ל-2,350 בסנופי, ואם איזשהו, לא יודע, משהו יקרה מדהים, אנחנו כנראה לא נראה מחירים מעל 6,000 בסוף מאי 2024, כן? אז הדבר הזה, ההיסטוגרמה הזאת, ההתפלגות הנורמלית, נותנת לנו כלי לנסות להרגיש מה השוק חושב, כי השוק אומר לנו על ידי התמחור של האופציות, מה הוא חושב שהולך להיות. אם הכל רגוע, סופר רגוע ואין כלום, אז כנראה שאפילו 3 סיגמות הולכות להיות פלוס מינוס כמה דולרים בודדים מעל ומתחת למחיר הנוכחי. אבל אם הדברים קצת עצבניים בעולם, כן? אז כנראה ש3 סיגמות זה משהו כזה עצבני של בין 2,300 לכמעט 6,000. אז אנחנו יכולים לבוא ולהסתכל על היסטוריה של הדברים האלה, שזה נקרא הדירוג של התנודתיות, של ה-implied volatility, כן? זה כמו תחזית מזג האוויר לאנשים שיוצאים לים. אומרים להם, תשמעו, בשנה האחרונה מזג האוויר היו שערות, היה בלגן, כנראה שהולכים להיות גלים גדולים, כן? אז הם יודעים שהתנודתיות כנראה הולכת להיות גדולה. לעומת זאת, אם אומרים להם, שום דבר לא קורה, הכל סבבה, הכל טוב, הכל רגוע, תנודתיות מאוד קטנה, אז אנחנו יכולים להבין שכנראה גם הערכים של האופציות הם מאוד קרובים לכסף, כן? וכמובן, הדבר הזה הוא נקבע על ידי השוק, שפה אנחנו יכולים לדבר על כלכלה חופשית וכאלה. מי שקובע את הדברים האלה זה הקונה והמוכר, כפול כל המאות אלפים של הקונים והמוכרים בכל רגע נתון.
זה לא איזה אמת אלוהית או משהו כזה. השוק עצמו קובע עד כמה הוא מפחד מהעתיד, או עד כמה העתיד נראה לו ורוד. בואו נסתכל דוגמה. זה, למעלה אתם רואים את מחיר המניה של אמזון, שהיא זזה מאוגוסט עד היום למעלה, למטה, כל מיני דברים. ולמטה, הגרף למטה מראה לנו את ה-implied volatility, את מה השוק מצפה, שהיא הסכנה, כן? שזה יזוז הרבה. מהי הסכנה? שזה יזוז הרבה. אז אתם רואים פה שלקראת סוף אוגוסט, פתאום זה עלה ל-70, שזה מדרג את התנודתיות בתור יותר גבוהה מאשר בשנה האחרונה, כן? זה ה-IVR הזה, ה-Implied Volatility Rank, הוא מסתכל על השנה האחרונה ומשווה את נכון לעכשיו אל מול השנה האחרונה. אז כאן אתם רואים שזה עלה מאוד גבוה ל-70. למה? זה עלה כי באוקטובר, לא זוכר באיזה אוקטובר, 24 או 25, היה לאמזון הכרזת רווחים. ובגלל שבאותו יום יש הכרזת רווחים, אף אחד לא יודע מה הולך להיות. אולי אמזון תגיד משהו שהכל לא טוב, ואז המחיר של המניה שלהם ייפול, או אולי הוא יעלה. אף אחד לא יודע. אז יום לפני הכרזת הרווחים אנחנו רואים שיש תנודתיות או implied volatility גבוה יחסית לעבר, ויום אחרי אנחנו רואים שהוא ירד, כי כולם פתאום יודעים עכשיו, אוקיי, הבנו, ראינו את הכרזת הרווחים, עכשיו אפשר לחזור לשגרה, הכל לא הולך להיות רגוע, כן? כמו בעבר. זה לא אומר שה-implied volatility עצמו הוא נמוך, זה רק, הדבר הזה זה IVR, זה הדירוג של ה-implied volatility, הוא רק משווה אותו מול העבר, הוא רק מראה, נגיד 50 זה בערך אותו דבר, וככל שזה יורד לכיוון האפס ומתחת לאפס, אז זה אומר שהתנודתיות הרבה יותר נמוכה מאשר בדרך כלל, ולכיוון 100 ומעל 100 זה תנודתיות גבוהה מאשר בדרך כלל. ואני אדבר טיפה על הפוטנציאל, אני כבר נגעתי בזה קודם, אבל אני אגע עוד פעם. מה הפוטנציאל באופציות אל מול לסחור מניות ישירות? אז כמו שכבר אמרתי, יש את כל הנושא של המינוף, אתה יכול לשלוט בהרבה יותר מניות, על ידי זה שאתה שם הרבה פחות כסף לטובת השליטה הזאת, וככל שאתה מצליח לנחש נכון, אז הרווחים שלהם ממונפים פי 100, ואם אתה לא מצליח אתה מאבד את הכסף, שזה הנקודה השנייה פה, שאתה מגדיל את כמות הסיכון שאתה לוקח לעצמך. אם אתה קונה מניה ממש, או 100 מניות ממש, אם הן עולות, אז בעצם יש לך עכשיו הזדמנות למכור אותן ביותר כסף ולהרוויח על זה, אבל אם הן יורדות, אתה מפסיד כסף, והן יכולות לרדת המון, ואתה יכול להפסיד המון כסף. כשאתה קונה חוזה אופציה, אתה רק יכול להפסיד את הכמות ששילמת על החוזה. השקף הזה מדבר על קניית אופציות, כן? השקף הבא ידבר על מחירת אופציות. אז כשאתה קונה אופציה, אתה קובע שכמות הכסף שאתה מוכן להפסיד, זה הכמות ששילמת, וזהו, ולא יותר מזה. Okay? כמו שכבר אמרתי, יש כל מיני אסטרטגיות שאפשר לעשות, יש להם כל מיני שמות מפה ועדה חדשה, אני לא אכנס אליהם כי זה נושא הרצאה שלם של עוד איזה שעה. ודבר נוסף שאפשר לעשות זה, אתה יכול להרוויח גם מעליות, גם מירידות, ואפילו אם זה לא זז לשום מקום, אתה עדיין יכול להרוויח במקרים מסוימים. זאת אומרת, אם אתה, במיוחד אם אתה משתמש באסטרטגיות כאלה ואחרות. דבר שני, זה שאם המחיר של הנכס שלך הגיע לאן שהיה צריך להגיע, בשביל שאתה תהיה מורווח, ככל שהזמן עובר, אתה תמשיך להיות מורווח. כן? הסיכויים שהוא פתאום, כמובן שתמיד יש סיכוי, אבל אם אתה מופסד, אתה תמשיך להיות מופסד, ואם אתה הפכת להיות למורווח, ככל הנראה אתה תמשיך להיות מורווח. הדבר אחד לפני האחרון פה, זה כל הנושא של התנודתיות שאנחנו דיברנו עליו, אתה יכול לתזמן, לקנות אופציות ממש זולות, כשהתנודתיות ממש נמוכה, ולמכור אותם כשהן ממש גבוהות, כשהתנודתיות גבוהה. אפילו אם שום דבר לא זז לשום מקום, רק הציפייה של השוק, הפחד של השוק השתנה, רק על זה אתה כבר יכול לשחק ואולי להרוויח כסף, או להפסיד, כמובן. והדבר האחר זה כמו שהראיתי לפני שנייה, כל הנושא של
הצהרות רווח של חברות ודיבידנדים וכל מיני אירועים מיוחדים, אתה יכול לעשות כל מיני פעולות שיגנו על התיק שלך כשהאירועים האלה קורים, או אולי איזשהם ספקולציות שתצליח להרוויח כסף כשהאירועים האלה קורים. צריך להיות חכם ולראות מה בדיוק צריך לעשות, זה לא כזה פשוט, אבל יש פה הזדמנות, אוקיי? מצד שני, בואו נדבר על מחירת אופציות, וכשמוכרים אופציות, יש גם כל מיני פלוסים בזה. אתה מקבל כסף מראש. מחר נתת למישהו חוזה ל-30 יום, היום קיבלת תשלום על החוזה הזה, כן? הזמן עובד לטובתך, כי כל שהזמן עובר, החוזה הזה נהיה פחות, העלות שלו יורדת ויורדת ויורדת. ואם אתה רוצה נגיד לסגור את החוזה, אולי אתה יכול פשוט למכור את החוזה למישהו אחר. הדבר השלישי זה שאם אתה יכול בעצם לבחור את הסיכוי שלך להישאר עם הכסף בכיס, כן? אז בגלל שאתה בוחר איזה מחיר מטרה לכתוב בחוזה, ואם אתה תמצא קונה לאותו חוזה, אתה תרוויח את אותו כסף, אפילו שההסתברות לזה שהמחיר יגיע לשם היא מאוד מאוד נמוכה, כן? הדבר הרביעי זה כמובן כל הנושא של התנודתיות. אם התנודתיות מאוד מאוד גבוהה, אתה יכול למכור חוזה בתקווה שהתנודתיות תרד, ואז היא תרד, ואז פתאום החוזה עולה הרבה פחות, אז יש סיכוי יותר טוב שאתה תישאר עם הכסף בכיס וכו'. הנושא של ההדג', אז אם יש לך נכסים קיימים ואתה רוצה להגן עליהם, למשל יש לך מניות של אפל שקנית $100 ויש לך 1,000 מניות כאלה, אתה יכול למכור חוזים $1,100, כן? ואם המניות שהן ברשותך ירדו פתאום, אז אתה נשארת עם כסף בכיס. אותו דבר גם כלפי מטה. אם אתה מוכר חוזים מתחת למחיר שבו קנית את המניות שלך, סליחה, אז אתה יכול לקבע את מקסימום ההפסדים שאתה מוכן לקחת על עצמך, כי יש לך בעצם חוזה אופציות שמאפשר לך עכשיו להשתמש בו. גם כאן יש אסטרטגיות, ולדעת להשתמש באסטרטגיות האלה נותן לך הרבה מאוד גמישות לעשות כל מיני דברים. והנקודה האחרונה זה שגם אם השוק לא הולך לשום מקום, או השוק נשאר בדיוק באותו מחיר כמו תמיד, אתה עדיין יכול להרוויח כסף, כי אתה בעצם חברת ביטוח. זה בדיוק אותו דבר כמו שחברת ביטוח, כשלא קורות תאונות, היא עדיין עושה כסף, כי היא מקבלת את הפרמיה שלה, והיא לא משלמת אותה לאף אחד, כי אף אחד לא עבר תאונות. Okay? דבר אחרון שאולי ניגע, כי אני רואה שאני מדבר על זה כבר כמעט שעה, ויש לי עוד הרבה דברים שאני יכול להגיד עליהם, אבל אני חושב שאני אסיים בזה. יש מושג כזה שנקרא רולינג. כן? מה זה רולינג? כשאתה יכול בעצם לקנות ולמכור את החוזה שיש בידך, או שקנית אותו, או שמכרת אותו, אתה יכול להעביר אותו למישהו אחר, ובאותו זמן אתה גם יכול לקנות או למכור חוזה אחר. אז או שהחוזה החדש שאתה קונה או מכר, יש לו מחיר מטרה אחר, או שיש לו תאריך פקיעה אחר, כן? ואם אתם זוכרים מה שאמרתי קודם, זה החוזים שהתאריך פקיעה שלהם יותר קרוב אלינו, הם בדרך כלל יותר זולים מחוזים שהם יותר רחוקים. אז אם אני מכרתי חוזה לעוד שבוע, ואני עכשיו הולך להפסיד על החוזה הזה, אני אצטרך להוציא כסף מהכיס. אז מה שאני יכול לעשות, אני יכול למכור את החוזה הזה חזרה לשוק, בהפסד, ואז אני יכול אני יכול לקנות, אני יכול לקנות את החוזה הזה חזרה מהשוק בהפסד, ואני יכול עוד פעם למכור חוזה עם תאריך תפוגה יותר ארוך, ולקבל ממנו פרמיה יותר גבוהה. אז בעצם אני נשאר נטו עם יותר כסף בכיס, וכל מה שעשיתי זה לקחתי ושיניתי את הסיכון שהיה עליי משבוע לחודש. אותו דבר גם למי שקונה חוזה, הוא יכול להגיד החוזה שלי הוא ברווח,
אני רוצה לא שיפוג תוקף עוד שבוע, אני רוצה בעצם למכור אותו עכשיו, ואני מאמין שזה הולך להמשיך הרווח שלי, אז אני אקנה עכשיו בכסף שקיבלתי חזרה, ברווח שקיבלתי חוזה בעוד חודש או משהו כזה. אז זה נקרא רולינג, במיוחד מהצד של מוכר החוזים, מצד כותב החוזים, זה במיוחד יש לזה שימוש, כי הוא בעצם תמיד יכול להעביר את הסיכון שלו לעתיד, וכל פעם שהוא עושה את זה, ברוב המקרים הוא יכול לעשות את זה תמורת קרדיטים, תמורת כסף שהוא מקבל, אז הוא לא יוצא מופסד כביכול, כן? אז אם עוד פעם אני אדבר על מצב שפתאום יש איזו קפיצה עצבנית כמו מלחמה, ואני עכשיו נמצא בחוזים שהם בהפסד, אז אני פשוט יכול לגלגל אותם עד שהמצב יחזור לקדמותו, עד שהכל יירגע והמלחמה תסתיים, ואותו נכס בסיס שעליו כתבתי את האופציות יחזור להיות בערך באותו מחיר כמו שהיה קודם. ואני יכול לעשות את זה עד אינסוף, בגדול. כן? אז החלק האחרון זה כל הסיכונים. יש הרבה סיכונים. אתם יודעים מה? אני אעשה גם את השקף של הסיכונים, כי לדעתי זה הדבר הכי חשוב, אבל אתם כבר יכולים לחשוב על זה לבד, אז כי דיברנו על כל הדברים האלה גם בפוטנציאל, ועכשיו זה גם סיכון. הסיכון הוא שהזמן הולך לעבור לך, ואתה לא הגעת למטרה שלך. הזמן הוא שפתאום התנודתיות קפצה לך בעצבניות, ופגע לך או ברווחים או בכלל. כן? יש עוד סיכון שנקרא נזילות. זאת אומרת, כשאתה בא למכור או לקנות, יכול להיות שאין קונים או אין מוכרים, וזה גם בעיה. ויש גם נושא שנקרא הבדל בין המחיר קנייה למחיר מחירה. אז בשוק יש מה שנקרא ביד ואסק. האנשים שמוכנים לקנות, מוכנים לקנות ב10 שקל, אבל אנשים שמוכנים למכור, מוכנים למכור ב100 שקל. כן? אז אם אני כרגע קניתי משהו, שילמתי 100 שקל. עכשיו אני רוצה למכור את זה חזרה למישהו, אני אקבל 10 שקל חזרה. אז בעצם הספרד הזה, הרווח, המרווח בין הביד והאסק הוא מאוד מאוד חשוב מבחינת נזילות. בשווקים שהם מאוד מאוד נזילים, יש המון שחקנים בשוק, שכל הזמן קונים, מוכרים כמעט את הכל, ואז ברגע שאתה יושב על איזה חוזה, אתה תמיד יכול להיפטר ממנו בקלות. ברגע שאתה עושה את השטיקים האלה בשווקים לא נזילים, אז גם אם החוזה שלך הוא ברווח, ואם אין לך נזילות, אתה בסיכון שאתה לא תצליח לקבל את הרווח שלך חזרה. כן? כל הנושא של שילמתי וקניתי לעצמי חוזה, ה-asset sync שכתוב כאן, אני יכול להישאר עם חוזה שאיבד ערך, בתאריך הפקיעה, לא שווה יותר כלום. כל הנושא של לשלם הרבה על חוזים, במיוחד כשיש תנודתיות גבוהה, אז המקסימום שאני יכול להרוויח זה אולי שקל, אבל בשביל לקנות את החוזה אני צריך לשלם 100 שקל, אז יש גם סיכונים כאלה, שלפעמים לא כדאי לשחק. יש כל מיני אירועים, כמו שאמרתי, הצהרות רווח של חברות, או דיבידנדים, או כל מיני דברים כאלה, שפתאום המחירים יכולים להשתנות בפתאומיות, בגלל אירועים שידועים מראש בגדול, כן? וכמובן גם הריביות בשוק יכולות פתאום להשתנות, כמו שקרה עכשיו בשנה האחרונה, וזה יכול לשנות את כל התמחור של כל האופציות. ויש, סליחה, אני לא ציינתי שזה הסיכונים של לקנות אופציות, וזה הסיכונים של למכור אופציות או לכתוב אופציות, זה שאם אתה מכרת אופציה, נגיד כל אופציית מחירה במחיר ואין לך את הנכס ביד, כן? אז פתאום אם מחיר הנכס עלה עד אינסוף, אתה תצטרך להוציא אינסוף כסף מהכיס שלך בשביל לקנות אותו בשוק עכשיו, ולתת אותו במחיר המטרה לאותו אחד שקנה לך את האופציה. אז אתה בעצם, יש לך סיכון ענק להפסיד אינסוף כסף, כן? ברגע שאתה מחזיק אופציה, הברוקר שדרכו אתה עושה את כל הפעולות האלה בבורסה, הוא ירצה שיהיה לך את המזומן במקרה
יצטרכו להשתמש באופציה שלך. אז זה נכון שאתה קיבלת תשלום בהתחלה, אבל אתה עדיין תצטרך להחזיק כמות מזומנים מסוימת בחשבון, בשביל שבמקרה והפסדת, הברוקר יוכל לקחת את הכסף הזה ולעשות איתו את הפעולה הנדרשת בשביל לממש את האופציה. יש את כל הנושא של ה-assignment, שזה מימושי אופציות. מי שקנה את האופציה יכול לממש אותה בכל זמן, כן? הוא יכול אחרי יומיים לבוא, אני ברווח, אני אממש את האופציה שלי עכשיו. יש הבדל בין שני סוגי אופציות, יש אופציות אירופאיות ויש אופציות אמריקאיות. רוב האופציות בעולם היום זה אמריקאיות, שזה אומר שאפשר לממש אותם בכל רגע נתון. אז אתה בתור מי שמכר את האופציה הזאת, יש לך את החובה שאתה תהיה חייב לעמוד בחוזה, אז פתאום יכולים לבוא אליך לפני שציפית ולדרוש ממך לקיים את החוזה. כל הנושא של התנודתיות, תחמנו אותו כבר, כל מיני חדשות כמו מלחמות וכל מיני דברים כאלה שיכולים ממש לפגוע גם בתנודתיות, אבל גם להזיז את מחיר המטרה פתאום למי יודע לאן, ואתה לקוד שם ואתה תצטרך לשבת על הפוזיציה הרבה מאוד זמן, ואולי לעשות לה גלגולים כל הזמן. גם כאן יש את כל הנושא של הנזילות. אם אין נזילות, אתה לא יכול לצאת מהפוזיציה שלך בצורה נורמלית. נושא של תשלומים לברוקרים, לפעמים אתה משלם לברוקר כל כך הרבה שיוצא לך שלא משתלם אפילו היה לכתוב את האופציה הזאת. ויש גם כל מיני סוגים של חוקים של מה מותר לעשות ואסור לעשות, ושמן הסתם הדברים האלה צריך לקחת אותם בחשבון כשחושבים על סיכונים. אז יש לי עוד הרבה שקפים על סיכונים, אבל אני חושב שאני אעצור כאן. אני רק אקפוץ לשקף של השאלות ותשובות, אבל בתור סיכום אני אגיד שאיך זה מתחבר לשוק חופשי זה בעיקר מדבר על זה שיש שני צדדים שבצורה וולונטרית מחליטים לעשות איזשהו הסכם ביניהם שמגן על אחד מהם, זה כמו הסכם חברת ביטוח כזה, ויש את האנשים שמוכנים לכתוב את האופציות והם יכולים להרוויח מזה, או להפסיד כמובן, ויש את האנשים שקונים את האופציות בשביל לבטח את עצמם בהרבה מאוד מקרים, או בשביל לעשות ספקולציה, וגם שם הם יכולים או להפסיד או להרוויח. אבל הדבר הזה הוא וולונטרי, והדבר הזה גם מאוד משפיע על המחירים של נכס הבסיס. ואני אסביר את זה ממש בקצרה. אם אני מכרתי עכשיו חוזה למישהו, ובזמן הפקיעה אני אצטרך עכשיו להשלים את החוזה הזה, לתת לאותו בן אדם את אותו מה שהוא קנה ממני, הוא דורש לקנות ממני או למכור לי, כן? אז כדאי שיהיה לי את זה כבר, כדאי שיהיה לי את הפוזיציה הזאת אצלי, כי אם אין לי אותה, יכול להיות שאני אצטרך להוציא הרבה מאוד כסף מהכיס. בעצם זה מה שנקרא naked, חשוף, עירום, כן? למכור אופציות ערומות. אז רוב אלה שמוכרים אופציות בשוק, זה עושי השוק, זה אנשים שדואגים שיהיה שוק כל הזמן, שיהיה כל הזמן למי למכור וממי לקנות. והם ברוב המקרים לא עושים את זה עירום, הם תמיד קונים או מוכרים את נכס הבסיס, וכשהם עושים את זה, הם גם מזיזים את המחיר. וכמסקנה מזה מה שיוצא, זה שבגלל שאנשים כותבים את החוזים האלה, הם בעצם מתקנים ונותנים נזילות לנכס הבסיס עצמו. הם בעצם, השוק הנגזרים, הוא תומך בשוק המניות, הוא גורם לשוק המניות להיות הרבה יותר נזיל מאשר בדרך כלל, כי יש לך את כל עושי שוק האלה שקונים ומוכרים כל הזמן, בגלל שיש אופציות שהם כתבו או קנו. אז כמו שאמרתי, אני אעבור במהירות לסוף. יש יותר ממקום אחד שאפשר ללמוד ממנו חומרים הרבה יותר מקיפים והרבה יותר עמוקים ממה שדיברתי עליהם פה, כי מה שדיברתי עליו כאן הוא רק מושגים ורק בכללי וקצת לתת הרגשה, אבל אם אתם באמת רוצים לדעת מה זה אופציות, מה עושים איתם, איזה עוד טרמינולוגיה יש שם, איך הדבר הזה עובד, יש פה כמעט לכל ברוקר
באונליין יש קורסים ממש ממש טובים. אז למשל יש את learntastylive.com, שיש שם גם סרטונים וגם הסברים וגם מבחנים. יש את ה-Options Crash Course with Dr. Jim, שזה בעצם סדרה של יוטיובים, סדרה של וידאוים, שהוא מסביר כל מיני דברים. ה-Chicago Mercantile Exchange, ה-CME, יש להם אתר Education, שגם שם יש סרטונים וחומרי לימוד. ה-Interactive Brokers, יש להם קמפוס אקדמיה, שגם שם יש מלא סרטונים וחומרי לימוד ומבחנים, שהם מסבירים את הנושא הזה, וגם נושאים אחרים באופן כללי על דברים פיננסיים. יש מי שמוודא, יש גוף שנקרא OCC, שהוא מוודא שמי שעושה מימוש לאופציה, באמת האופציה הזאת תתממש. זאת אומרת, יש איזה גוף שמוודא שהמשחק לא מכור, שלא מישהו יכול לרמות אחד את השני, סתם ככה, כן? אז גם להם יש אתר שנקרא optionseducation.org, ששם הם מסבירים את כל הנושא, ובשיקגו יש גם את ה-board of, לא זוכר מה, שגם להם יש חומרי לימוד, ואפשר ללכת לכל אחד מהאתרים האלה, ולהשקיע קצת זמן, וללמוד הרבה מעבר למה שהסברתי כאן היום. וזהו, יש פה את השקפים, אני גם אשלח אותם ב-PDF אחרי זה, שיהיו צמודים לאיפה שהווידאו של הדבר הזה הולך להיות. אם יש שאלות, אני אשמח. ממש תודה, הרצאה מעולה. נמשיך ללמוד שם באתרים שהבאת. בכיף, אבל תשים לב, הדבר הזה הוא מסוכן, כמו שאמרתי בשקף הראשון. אני מאוד מאוד ממליץ שאם אתה מתנסה בזה, אל תתנסה עם כסף אמיתי, תתנסה עם מה שנקרא paper trading, כסף נייר. יש מערכות, כמו למשל Interactive Brokers, נותנים לך חשבון עם $1,000,000 מזויפים, ואתה יכול לעשות איתם מה שאתה רק רוצה. כדאי מאוד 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 לעשות את זה ככה, וזהו. זה נמצא גם ב-PDF, האתר הזה שאמרת? זה השלישי מהסוף, ה-IBKR קמפוס אקדמי. ה-IBKR זה ברוקר, אז אם אתה פותח שם חשבון, הם נותנים לך גם חשבון פייפרטרינג, אבל יש גם ברוקרים אחרים, אני לאו דווקא הברוקר הזה, כל ברוקר שנותן מסחר באופציות, תשאלו אותו אם יש לו צורה שבה אפשר לעשות את זה על הנייר, מה שנקרא, וככה כדאי מאוד להתחיל, אם אתה בכלל רוצה להתעסק עם זה. הדבר הזה מסוכן, ואם אתה לא רציני לגבי זה, לא כדאי אפילו להיכנס. אז כן. בטח, מעולה. עוד שאלות, משהו? יבגני, רציתי לומר לך תודה, אבל לצערי, תשומת לב שלי חצויה, אני צריך לעבור על זה פעם נוספת, כדי שתהיה לי התייחסות רצינית למה שלימדת אותנו, אבל תודה רבה לך. בכיף. אם אין שאלות, אפשר לעצור את ההקלטה אם ככה. בסדר, תודה, אני אעצור.